Sources close to Prime Minister Benjamin Netanyahu said Sunday morning that he would not hesitate to hold early elections. מי שרוצה להתמודד, איך אומרים בלועזית, be our guest. אנחנו מזמינים, ולפי כל הסקרים, ודאי הליכוד גם הוא בעל הסיכויים הטובים ביותר לזכות בבחירות האלה מתי שהם יהיו. אין ברירה, אז יהיו בחירות. כמובן שהדבר הנורמלי והנכון הוא שיהיו בחירות במועדן ב-2013, אבל ראש הממשלה אמר באופן ברור שהוא לא יקנה לשום סחטנות, ואם באמת מתחילות סיעות שונות לדרוש דרישות שונות, These comments came following statements over the weekend from four political parties who may try to bring the government down.